לבקע האקוואפרו, תוכניות השקיה בסיסיות ומתקדמות כדי שתוכלו להתאימו לצרכים המדויקים לכם. בסרטון זה נכיר את התוכניות ונלמד איך להגדיר אותן שלב אחרי שלב. שתי תוכניות ההשקיה הבסיסיות הן פי 1 ופי 2, והתוכנית המתקדמת יותר היא פי 3, אותה נלמד להגדיר בסרטון נפרד. תוכנית פי 1. בעזרתה תוכלו להגדיר את ההשקיה פעם אחת ביום, כל יום באותה שעה לאורך כל השבוע. כדי להגדירה בצעו את הפעולות הבאות. לחצו פעמיים לחיצה ארוכה על כפתור מוד, כדי להגיע להגדרת הזמנים של תוכנית פי 1. על המסך יופיע אייקון של ברז. ראשית קבעו את משך ההשקיה הרצויה. באמצעות כפתורי הפלוס והמינוס קבעו את מספר הדקות הרצוי. בסיום, כדי לעבור לקביעת השעות, לחצו על כפתור סט. חזרו על הפעולה כדי לקבוע את מספר השעות הרצויות. לאחר שקבענו את משך ההשקיה, נלחץ על כפתור סט, ואז הגדירו את שעת תחילת ההשקיה. בשלב זה התווסף אייקון של שעון לצד הברז. ביחרו את השעה הרצויה על ידי כפתור המינוס ופלוס, ובסיום לחצו על כפתור סט וחזרו למסך הבית. חשוב לוודא, בסיום ההגדרה, ודאו כי על גבי המסך מופיע פי 1. כעת נלמד את תוכנית פי 2, שתאפשר בחירה של ימי השקיה שונים. הגדרות התוכניות מתבססות על משך זמן ומועד ההשקיה שקבענו בתוכנית פי 1. כדי להגדירה, בצעו את הפעולות הבאות. ראשית, לחצו על כפתור מוד, 3 לחיצות ארוכות, כדי להגיע לתוכנית פי 2. על חלקו העליון של המסך תופיע שורה עם 7 מספרים המייצגים את ימות השבוע, כאשר מספר 1 מייצג את יום ראשון. במידה ותרצו שההשקיה תפעל ביום ראשון, לחצו על כפתור הפלוס וריבוע יופיע מסביב למספר. במידה ותחליטו לבטל את ההשקיה ביום ראשון, לחצו על כפתור המינוס והריבוע ייעלם. עתה התקדמו ליתר ימי השבוע עם כפתור סט וקבעו את ימי ההשקיה הרצויים. שימו לב, ההשקיה תפעל רק בימים המוקפים בריבוע. בסיום, לחצו על סט כדי לחזור למסך הבית. חשוב לוודא, בסיום ההגדרה, ודאו כי על גבי המסך מופיע פי 2. בסרט זה, הכרנו תוכניות השקיה בסיסיות בבקר האקוואפרו. בסרטונים הבאים, נלמד להגדיר את תוכנית ההשקיה המתקדמת וניתן מענה לפתרון בעיות נפוצות.